ברוכים הבאים לבית ספר הראל. אצלנו מגדלים את דור העתיד, ולכן הבוגר שלנו יהיה ערכי ומצויד בכלים הטובים ביותר לחיים. אנו שמים דגש על למידה עצמאית, מתוך סקרנות, הנאה ועניין, בסביבות חדשניות, מאתגרות ובאקלים חיובי. בכל בוקר אנו פותחים את היום בשיר ותפילה. אצלנו לומדים אחרת, בדרך יוצרת ובסביבה מגוונת. כאן אנו חוקרים ומפתחים כישורים כדי להיות מדענים צעירים בתחומים שונים. בחמשת חושיו, האדם חוקר את היקום סביבו וקורא למדע הרפתקה. עם חוקרים מגיעים למקומות נפלאים. וכאן אנו לומדים באמצעים טכנולוגיים מתקדמים. אצלנו מפתחים כישורים של לומד עצמאי. כל תלמיד מתכנן בעצמו את סדר יומו. בבית הספר שלנו לומדים בדרך חווייתית ונהנים מאירועי תרבות וחברה.